שלום צופים וצופות יקרים, כמה כיף לי שהצטרפתם אליי היום לערוץ של Toys and Lovely Animals לסרטון חדש עם דמויות של Brawl Stars. הולך להיות מאוד מעניין כאן היום בערוץ. תודה רבה לכם שאתם בוחרים להיכנס לערוץ שלי ולצפות בסרטונים השונים שאני מעלה לכאן. תודה לכולכם, תודה לכל מי שבחר להירשם אליי לערוץ. בזכות ההרשמה שלכם, הערוץ גדל, מתפתח, וכך אני יכולה להוסיף דמויות, משחקים וצעצועים נוספים לכאן לערוץ. אני מקווה שאתם אוהבים את הסרטונים ושהם מעניינים אתכם. אם אתם אוהבים את הערוץ שלי ואת הסרטונים שעולים כאן בערוץ, אני אודה לכם אם תלחצו על הפעמון שנמצא מתחת לסרטון, וכך תוכלו לקבל עדכונים על סרטונים חדשים שעולים לערוץ של Toys and Lovely Animals. והיום ביחד איתכם אני הולכת לבחור בצורה אקראית את אחת משלושת שקיות ההפתעה של Brawl Stars שאתם רואים כאן לפניכם, וביחד איתכם אני אפתח את השקית ונגלה מהי הדמות שמסתתרת בתוכה, וכמובן מהם הקלפים שנמצאים גם בתוך השקית הזאת. את שאר שקיות ההפתעה אני אפתח בסרטונים הבאים שיעלו לכאן לערוץ בהמשך בימים הבאים. ואני חושבת שהגיע הזמן לפתוח את אחת מהשקיות, כמובן שקודם כל נבחר שקית ואז נפתח אותה. אז מה אתם אומרים, כדאי שנתחיל? בואו ונתחיל! והנה כאן אתם יכולים לראות את שלושת שקיות ההפתעה של Brawl Stars. אני בוחרת בצורה אקראית את אחת משקיות ההפתעה. את שאר שקיות ההפתעה שנותרו אני אפתח בסרטונים הבאים שיעלו לכאן לערוץ של Toys and Lovely Animals. אתם יכולים לראות עכשיו לפניכם את החלק הקדמי של השקית עם הדמויות שמצוירות עליה. אני אסובב את השקית על מנת שתוכלו לראות גם את החלק האחורי שלה. הנה אתם יכולים לראות מה מופיע בחלק האחורי. ועכשיו אתם רואים, אני גזרתי את החלק העליון של השקית על מנת להוציא את הדמות ואת הקלפים שנמצאים בתוכה. בואו ונבדוק מהי הדמות שנמצאת כאן ומהם הקלפים. מוכנים? והנה! הנה היא הדמות שהייתה בתוך השקית כאן לפניכם עם הפפיון בצבע כחול בתכלת. אני מסובבת אותה על מנת שתוכלו לראות את הצד האחורי שלה גם. כך היא נראית מהצד האחורי. ועכשיו אחרי שראיתם את הדמות, בואו ונראה את הקלפים שנמצאים בתוך שקית ההפתעה. אנחנו יכולים לראות כאן שמות של דמויות, את מורטיס, קולט וספייק. אלו הם הקלפים שנמצאים בתוך שקית ההפתעה הזאת. ועכשיו על מנת שתוכלו לראות בצורה יותר ברורה את כל מה שהיה בתוך שקית ההפתעה של Brawl Stars, אני הנחתי אותם כאן לפניכם. אתם יכולים לראות את כל שלושת הקלפים ואת הדמות הנהדרת הזאת. אני מקווה שיהיה לכם כיף לפתוח ביחד איתי את האריזה של שקית ההפתעה של Brawl Stars. בסרטונים הבאים שיעלו לכאן לערוץ אני אפתח עוד שקיות הפתעה עם דמויות וקלפים נוספים של Brawl Stars. אני מאוד מודה לכם שהייתם כאן איתי היום בסרטון. אני מקווה שיהיה לכם כיף ומעניין לראות ביחד איתי מה מסתתר בתוך אריזה שקית ההפתעה הזאת. אני מאחלת לכם המשך יום קסום ונעים, ואנחנו ניפגש בסרטונים הבאים שיעלו לכאן לערוץ יחד עם Brawl Stars, דמויות של ספיידרמן, גיבורים וכל מיני משחקים, וכמובן סרטונים עם חיות המחמד מימי, לילי וגור שאתם כבר מכירים מהסרטונים הקודמים בערוץ. אני מודה לכם שהייתם כאן איתי היום, ואנחנו ניפגש ממש ממש בקרוב. ועד שניפגש אני אומר לכם ביי ביי, להתראות!